שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לצלול למשהו ממש מיוחד. פרויקט מרגש של תלמידי כיתה ה' מבית הספר ארלוזורוב באשקלון. הם נותנים לנו הצצה, אתם יודעים, הצצה נדירה כזאת, לעולם הפנימי שלהם, לחלומות הכי כמוסים שלהם. אבל רגע לפני שמתחילים, בואו נעשה תרגיל קטן. בואו ניקח שנייה ונחשוב על מה אנחנו חלמנו כשהיינו ילדים. אולי אסטרונאוטים, רופאות, אולי כוכבי רוק? זאת שאלה תמיד מחברת בין כולנו, לא משנה בני כמה אנחנו. וזה למעשה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. אנחנו הולכים לפתוח יחד קפסולת זמן, כזו שמלאה בכל התקוות והשאיפות של הדור הבא. אלה מכתבים שילדים בני 10 כתבו לעצמם לעתיד, וזה פשוט וואו, זה מרתק. אוקיי, אז יאללה, בואו נצלול פנימה. נתחיל עם התחום הראשון שהוא כנראה הכי פופולרי בקרב הילדים האלה, עולם היצירה והדמיון. כלומר, כל החלומות האלה שסובבים סביב יצירה, במה, אמנות, אתם יודעים. ומסתבר שעבור הרבה מאוד מהם, העתיד נראה, או יותר נכון מרגיש, מתוק. מאוד מאוד מתוק. אחד החלומות שהכי בלטו שם, זה להיות קונדיטור או שף. בואו נראה כמה דוגמאות שתבינו על מה אני מדבר. הנה, תראו את יוסן. היא כותבת לעצמה ליוסן בת ה-20, ותוהה אם החלום שלה להיות קונדיטורית מושלמת באמת יתגשם. ויש גם את ליבי, שגם היא ממש מקווה שהגשימה את החלום הזה שליווה אותה מאז שהייתה בת 10, להיות קונדיטורית. למירה, לעומת זאת, לוקחת את זה עוד צעד אחד קדימה. היא שואלת את עצמה העתידית אם היא מכינה כינוחים מיוחדים במסעדה מצליחה. זאת כבר שאפתנות ברמה אחרת. וסופיה? סופיה מזכירה לנו למה החלום הזה כל כך יפה. היא רוצה לשמח ילדים עם עוגות יום הולדת. זה הכל. פשוט וכל כך נוגע ללב. אבל רגע, החלומות הקולינריים לא נעצרים רק במתוקים. שון למשל, חולם הכי בגדול שיש, 2 כוכבי משלן, לא פחות, ואמילי מקווה שהיא כבר הבעלים של מסעדה מצליחה משלה. אין ספק, התשוקה למטבח בוערת שם חזק. טוב, מהמטבח אנחנו עוברים ישר אל אור הזרקורים. על הבמה מירב חולמת להיות זמרת, וסוליאנה רואה את עצמה כרקדנית מבוקשת, ובמקביל, על מגרש הכדורגל, מיימני ומקס חולמים להיות הכוכבים הגדולים הבאים של הספורט. קחו למשל את מיימני. הוא כותב לעצמו בתקווה שבעוד 10 שנים, בגיל 20, הוא כבר שחקן כדורגל בקבוצה מפורסמת, מגשים את החלום. מהיצירה והבמה, אנחנו עושים פנייה חדה, ועוברים לקטגוריה הבאה, והיא אדרנלין והרפתקאות. כן, אלה החלומות שכוללים מהירות, לחקור את העולם, לפרוץ גבולות. וההרפתקאות האלה הן מתרחשות פשוט בכל מקום. על הקרקע, שם רפי חולם להיות נהג פורמולה 1. גבוה באוויר, עם אורן שרוצה להיות טייס. ואפילו בחלל, עם בנייה שחולם להיות אסטרונאוט. בואו נסתכל רגע על רפי. הוא ממש רואה את עצמו מגשים את החלום הזה להיות נהג מרוצים בפורמולה 1. אפשר כמעט להרגיש את המהירות רק מלקרוא את זה. ומה שבאמת יפה בחלום של אורן להיות טייס, זאת לא רק הטיסה עצמה, אלא המטרה. תקשיבו למה שהוא כותב, הוא רוצה להטיס אנשים בעולם ולראות את כל הטוב שיש בו. איזה משפט? פשוט משפט חזק. זה ההרפתקה האולטימטיבית, איך לא, שייכת לבנייה. הוא חולם לא פחות מאשר ללכת בחלל. להיות אסטרונאוט, להגיע הכי רחוק שאפשר. אבל מסתבר שחקר העולם לא חייב להיות במהירות מסחררת או מחוץ לאטמוספירה. יש עוד סוגים של הרפתקנים. ליאור רוצה פשוט לטייל בעולם ולעשות סקי בחרמון, ונועם רוצה לחקור כל פינה אפשרית על טרקטורון. הראל, לעומתם, לוקח את החקר לעולם הדיגיטלי של ההייטק והגיימינג, ואילי בכלל רוצה לחקור את מה שנמצא מתחת לרגליים שלנו בתור גיאולוג. וכל זה מביא אותנו ישירות לקטגוריה האחרונה, והאמת המרגשת ביותר. אלו החלומות שמתמקדים בעזרה לאחרים, בריפוי, בהגנה, בעצם ברצון הפשוט הזה ליצור עולם קצת יותר טוב. זאת הצצה מדהימה לערכים של הדור הזה. אז הכירו את יגל. שימו לב שהוא כותב לעצמו בגיל 30, לא 20 כמו רוב הילדים. למה? כי החלום שלו הוא גדול, הוא ארוך טווח. יגל רוצה להיות מדען. ומה המטרה שלו כמדען? תקשיבו טוב לציטוט הזה. לפתח תרופות שיעריכו את חיי האדם. זה פשוט לא יאמן לחשוב שבגיל 10 ילד חולם על תרומה כל כך משמעותית לאנושות כולה. והרצון הזה לעזור בא לידי ביטוי בעוד דרכים.
אוליביה למשל, חולמת להיות וטרינרית כדי לטפל בבעלי חיים. אנג'לינה רוצה להקים חווה טיפולית שתסייע גם לילדים וגם למבוגרים. זה הכל סביב נתינה. ויש גם את אלה שהחלום שלהם הוא להגן עלינו, לשמור על הביטחון של כולנו. גוסיין חולם להיות קצין שמגן על מדינות ישראל, ועלם מקווה להגשים את חלומו ולהיות כבאי. שני חלומות שונים לחלוטין, אבל שניהם נובעים מאותו מקום עמוק, מהרצון לשרת ולהגן על הקהילה. אז כשאנחנו מסתכלים על כל החלומות האלה ביחד, מה אנחנו בעצם רואים פה? אנחנו רואים הבטחה לעתיד. אנחנו רואים שהפתנתות אדירה, יצירתיות מתפרצת ורצון עמוק לתרום לעולם שלנו. זה לא משנה אם זה דרך כינוח מושלם או טיסה מסביב לעולם, או אפילו תרופה מצילת חיים. וכל הדבר המדהים הזה משאיר אותנו עם שאלה אחת, שאולי היא החשובה מכולן. איך אנחנו, בתור חברה, הולכים לעזור לכל החלומות היפים האלה להתגשם?